היום יום חמישי, 27 לאוקטובר 2022. בואו תראו מה אני ומשה תפסנו היום. לא הרבה זמן, השעה 10 בבוקר, צריכים ללכת בקטנה היום, חביבי. יא חביבי, יאללה פלטות. הלאה פלטות, יא אללה, יא אללה, איזה בומבות, איזה ג'מבויים, איזה ג'מבויים, וואי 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 וואי, תראו מה זה, כל אחד בצבע, בצבע, כל אחד פלטה, פלטה, הנה כל היד שלי, כל היד, מתוחה, חביבי, פלטות, חג שמח, מועדים שמחה וססים.